תגידי את זה שוב. מה? שבשנה הבאה, בזמן הזה, אנחנו נסתכל בווידאו הזה ונגיד שישב לי יתוש על האוזן ועקץ אותי עכשיו. שהיה לנו חיים טובים פה. בקיארד גדול כזה, לשבת. הבעיה שהבית יותר מדי גדול למה שאנחנו צריכים. כן, אבל זה עדיין יפה. וגם משלמים הרבה קונדו פיז. בגלל שהמקום הוא אומנם יפה, אבל מתיישן. הנה יש פרחים יפים. יש הכל מאוד יפה, מסודר. אנחנו גם השקענו הרבה כסף במשך כל השנים, לא במכה אחת. יש אנשים שאולי להם לא היה בעיה להשקיע במכה אחת את כל הכסף, אבל רציתי להגיד שזה כל השכלול